שהייתה בחודש ינואר האחרון, ונסיעות שהיו מתוכננות השנה, החל ממרוקו, איסטנבול, מונגוליה, ארגנטינה ועוד, נדחו בשלב זה עד להודעה חדשה, ואנחנו מוצאים את עצמנו עושים דברים אחרים. אז חלק מזה אנחנו מתארחים פה היום ומדברים היום על יפן. יגאל דיבר על מרוקו בהרצאה קודמת. אנחנו עושים הרבה סדנאות עכשיו בארץ, כמעט כל שבוע, בדרך כלל בימי שישי, לפעמים גם בימים אחרים. אנחנו עושים סדנאות במגוון מקומות בארץ, שבהם אנחנו מעבירים חוויה צילומית מההתחלה עד הסוף, עם כל הטיפים, כל מה שקשור, כל מה שצריך, צלם או מי שאוהב לטייל, כדי להעצים את החוויה שלו. במקביל, עסקנו שנינו בשני פרויקטים חברתיים גדולים בחודשים האחרונים. יגאל, אפשר לראות כאן בתמונה משמאל, הוא בעצם לקח על עצמו לתעד עבור הורים שלא יכולים להגיע לטקסים שהילדים, החיילים שלהם משתתפים בהם, לתעד עבורם את החיילים, את הטקסים, בצורה מאוד מרגשת. זה פרויקט שעושה אותו בשיתוף עם דובר צה"ל, ודוברי צה"ל בחילות וביחידות השונות. מאוד מאוד מרגש. ואני במקביל, יחד עם עבודתי בבית חולים, אני עובד בבית החולים הלל יפה בחדרה, וחלק מהעבודה שלי אני גם עושה פרויקט על תיעוד הקורונה מאחורי הקלעים. תיעוד הקורונה בבית החולים, במחלקות, בחדרי המיון, ביחידות השונות, בלוגיסטיקה, משהו שמאוד מעניין ומרתק, ואני מרגיש ייעוד משמעותי בעשייה שלו בתקופה האחרונה. אבל נחזור רגע לעולם. אפשר לראות פה באילו יעדים אנחנו טיילנו, הדרכנו וצילמנו בשנים האחרונות. אנחנו למעשה בדיוק לפני 6 שנים חברנו לחברת דרכים, מצאנו פה בית חם במלוא מובן המילה, חברים נהדרים שמהרגע הראשון נמצאו אותנו אליהם, אייל ודודו ושירין ואינה ואדם וכל האופרייטורים וכל המדריכים המקסימים שאיתם יצא לנו לתכנן ולהוציא אל הפועל את המסעות שאנחנו עושים. ואפשר לראות כאן את הפעילות שלנו ב6 השנים האחרונות, החל מהמזרח הרחוק, יעדים כמו יפן, וייטנאם, מיינמר, שהיא בורמה, דרך הודו וקירגיסטן, דרך אפריקה עם מרוקו, יעד שיגאל מתמחה בו ומוציא אליו כבר 4 מסעות מפוארים, אתיופיה עד מרכז אמריקה, גואטמלה וקובה, שהדרכנו לפני כשנה. אפשר לראות פה את התמונות שצילמנו ביעדים האלה, וזו חוויה גדולה. מסע צילום זה משהו שאנחנו מכינים אותו הרבה זמן מראש, יחד עם השותפים שלנו בדרכים, מתכננים אותו לפרטי פרטים, ועדיין דואגים להשאיר מה שנקרא זמן להפתעות, ואני אראה לכם במהלך ההרצאה היום מה זה ההפתעות האלה, איך אנחנו לפעמים הולכים למקום מסוים, פתאום מוצאים את עצמנו באיזשהו שינוי משימה, משהו שלא תכננו, ודווקא שם החוויות החזקות ביותר והפרמים העוצמתיים ביותר. אני שוב ממליץ לכל מי שרוצה להספיק לרגע, לקחת דף, איזה כלי כתיבה. מה שאני אעשה היום, אני אספר לכם על יפן, ואני אספר לכם על צילום, ואני אספר לכם על צילום ביפן, אבל אתם תראו שהרבה מהדברים שאני מדבר עליהם, הם בעצם קשורים לאיזושהי תפיסת עולם, איך אנחנו מטיילים במקומות, איך אנחנו מתעדים במקומות. היום, אם תרצו או לא, כולכם מצלמים, אני אפילו לא שואל, בדרך כלל זה קהל פתוח, אז אני שואל מי מצלם, אבל אני יודע שכולכם מצלמים, בין אם זה במצלמה מקצועית, במצלמה קטנה, או בטלפון שהפך להיות החבר הטוב ביותר שלנו. ואני אתן לכם פה הרבה כלים, אפילו קטנים, איך לצלם תמונות טובות יותר, תמונות שיספקו אתכם, ויורידו תסכול שלפעמים כרוך באיך לטייל ולתעד בו זמנית, ואני חושב שיהיה לכם מה לקחת מזה גם בדברים כאלה. אז ניכנס רגע למה שנקרא, נעשה זום אין לתוך יפן. יפן היא מדינת איים בצפון מערב האוקיינוס השקט. לאופי שנגזר מעצם זה שהיא מורכבת מאיים, אני אחזור ואני אדגיש אותו, לאורך ההיסטוריה, זה שהיא לא הייתה מחוברת ליבשה, גרם לה לאיזושהי התפתחות שונה, והרבה דברים ביפן הם נראים ומרגישים שונה, ואני אדגים ואני ארחיב על זה בהמשך. יפן בנויה למרבה ההפתעה מכמעט 7,000 איים. 7,000 איים,
ועדיין הארבעה הגדולים מכסים כ-98% מהשטח של כל המדינה, החל מהוקיידו בצפון, אונשו האי המרכזי, המאוכלס ביותר, וכלה בהירושימה, בשיקוקו וקיושו שבדרום. אנחנו בנסיעות שלנו מתמקדים בעיקר באונשו, אונשו האי המרכזי כאמור, ובו יש את הערים הגדולות והעיקריות של יפן. אפשר לראות את זה כאן, מטוקיו שבמזרח ועד קיוטו ואוסקה במערב. למי שלא היה ביפן או לא מכיר, אני תמיד אוהב להקביל אותן באיזושהי הקבלה אלינו. טוקיו מזכירה לי את תל אביב, בדינמיקה, בגורדי השחקים, בקצב שלה, בתחבורה שהיינו חולמים עליה, כן? אבל משהו בדינמיקה ובהתפתחות שלה. קיוטו מזכירה את ירושלים, בהרבה אלמנטים של קדושה, באלמנטים של תרבות, עיר מאוד עתיקה, הרבה מאוד מסורת. אני אראה תמונות גם משם. והשלישית בצלע הזו, במשולש הזה, הצלע השלישית היא אוסקה, לצורך העניין חיפה, עיר נמל גדולה, עיר עבודה, תעשייה, מתפתחת מאוד, מאוד מעניינת, ואלה 3 מוקדים שלנו בנסיעות ביפן, אבל כמובן אנחנו לא מתרכזים רק באזורים העירוניים, האורבניים, אלא מוצאים מגוון גדול של יעדים בטבע, בין אם זה ערים ועיירות קטנות יותר, או בין אם זה אזורים טבעיים, פריריים, ומעניינים מאוד לצילום. אפשר לראות אותם כאן במפה שמסומנת. אנחנו חוצים את האלפים היפנים עד ים יפן במערב, ויעדים שונים בתאי שטח מאוד מאוד מגוונים, ובעונות השונות, ותכף נראה את זה, הם נראים אחרת לגמרי ומאוד מאוד מרתקים מבחינה צילומית. אז בסופו של דבר, יפן מבחינתי היא מדינה שמגוונת ומרתקת ביותר, היא משלבת מסורתי ומודרני בצורה שכמעט אני לא רואה כמוה בשום מקום אחר בעולם. ואחד הדברים שמבחינתי מהווים ביפן גן עדן לצילום, זה שבכל רגע אני יודע שאני יכול להתקל במשהו שלא ראיתי קודם, במשהו שונה, במשהו שהוא מיוחד, משהו שהוא אופייני רק ליפן. למשל, אנשים שמתחפשים, בני הנוער שמתחפשים, יש אזורים ספציפיים בטוקיו, שבהם בני הנוער נוהגים להתחפש, או במקרה הזה בפסטיבל אנימה שפגשנו וזכינו לצלם. בתי קולבו מגוונים, מטורפים בשפע, בצבעים, ברעשים, ביעילות המדהימה שאפשר לראות בהם. קומות שלמות שמוקדשות לצילום, לציוד צילום כל חלום שלנו אפשר להגשים שם, ממש קומה שלמה מסודרת לפי היצרנים, כל היצרנים בעולם, כל המצלמות, כל הציוד, כל מה שיש. אלה בתי הקולבו הגדולים, לצורך העניין כאן ברובע קיאברה בטוקיו, שנקרא רובע האלקטרוניקה, אבל לא רק שם, אלא גם בדוכנים קטנטנים, וזה דוכן קטן, למרות שהוא נראה כאילו גדול, הוא עמוס לעייפה, אבל שימו לב איך הכל מסודר, באופי היפני, בקפדנות, כל רכיב נמצא בדיוק איפה שהוא צריך, והכל באיזושהי הרמוניה וסדר, שלפעמים הוא על גבול הכפייתי, ומצטלם נהדר מבחינתנו. ביפן יש תרבות מאוד מאוד מיוחדת של חיות בית, כלבים שנושאים אותם בתיקי צד, מובילים אותם בעגלות כמו עגלות תינוק, לפעמים בעגלת תאומים, ומאוד מאוד מעניין לראות את הסיטואציות האלה, הן מצחיקות ומוזרות, והן משעשעות ביותר להתקל בסיטואציות כאלה בדרך. ביפן יש, אני אומר, גם הטרלול היפני הוא מסודר. זאת אומרת, הם כל כך, בהרבה מובנים הם כל כך רובוטים ודוגמטיים ומסודרים באופי שלהם, שהם צריכים לפרוק את האנרגיה שמצטברת אצלם. הרבה מהיפנים הולכים למקומות כאלה שנקראים פצ'נקו, מקומות, אולמות משחק, וכדי להבין את המקום הזה, לא מספיק לראות תמונה, אפשר להתרשם מסרטון של כמה שניות, להבין את הרעש,
את כל מה שקורה שם, אנשים, במקומות האלה גם מותר לעשן, לפעמים הם מעשנים, ואתה נכנס לאזור שהוא כולו אפוף עשן, ואתה מבין איך הבן אדם עכשיו יצא מהעבודה, הוא נכנס לאולם משחקים, קנה דלי של כדורים קטנים כאלה, ומשחק איתם במשחק הזה, ופשוט מוריד ככה את כל מה שהצטבר לו במשך היום, ואחר כך אולי הולך הביתה, הולך לשתות עם הצוות, נדבר על זה יותר מאוחר. ביפן התחבורה היא אחרת לגמרי מכל מקום. שימו לב לפונטים, לצבעים, איך הכל מצועצע, מוגזם, מודגש. מזכיר קצת את מה שראינו קודם בקולבו, וגם עוד אלמנטים שאנחנו נראה אותם בעוד מקומות. זה מבחינת רכבים. מבחינת הרחובות היפנים זה רחוב אקראי בטוקיו. שימו לב, הדבר הראשון שבולט זה הניקיון הדרמטי. מהשנייה שאתה נוחת ביפן, החל משדה התעופה והמשך במגרש החנייה, בכל מקום שנעצור בו במהלך הדרך, הכל מבריק, מסודר, אין פיסת נייר על הרצפה, אין פחי אשפה בשום מקום, למעט מקום שמוכר אוכל, אין פחי אשפה, והתפיסה אומרת שאם אתה מייצר אשפה, אתה אחראי עליה, אתה לוקח אותה איתך. ככה נתקעתי ביום אחד שרציתי לקנות בננה בשוק, והקליפה שלה ליוותה אותי עד הערב, עד שחזרנו למלון. הרחוב כזה הוא רחוב מאוד אופייני מבחינת הניקיון, הסדר המופתי שאפשר לראות שם בכל מקום, בין אם זה הרחוב הראשי או ברחוב הזניח ביותר. ביפן יש גם פתרונות תחבורה, נקרא לזה מקוריים. שימו לב לתמונה הזו, עלה צורך להקים מחלף, ולא רק זה שהכביש, בהרבה מקומות אפשר לראות כביש שהוא מורכב מכמה מפלסים. יש את המפלס של הקרקע, ואז יש מפלסים, 2-3 אפילו, שבנויים מעליו, והם לפעמים משיקים לקומות בבניינים, וכאן עלה צורך בעצם לעבור דרך בניין, מה שבכל מדינה אחרת אולי היו מפרקים את הבניין, אולי מעבירים אותו למקום אחר, ומה שהיפנים עשו בעצם ביטלו 3 קומות, אטמו אותן, אפשר לראות כאן את המעטה הלבן הזה, אטמו אותם גם מבחינה פיזית, גם מבחינה אקוסטית, ובעצם העבירו את הכביש דרך הבניין, כמו שאמרתי, רק ביפן. רק ביפן אפשר למצוא פירות שמוצגים כמו תכשיטים או כמו יצירות אומנות. המלון הזה, אגב, עולה בערך 1,000 שקל. לא בדקתי את השער של העין היום, אבל זה סדר הגודל של 1,000 שקלים ליחידה אחת, וזה לא הכי יקר שראינו שם. ביפן יש חביתות בצורת קובייה. לראות את המוכר, איך הוא מכין אותן, איך הוא באיזו שקדנות הוא עובר אחת ומסובב, כדי שכל אחת תהיה שחומה באותה מידה, בכל הפאות שלה, זו חוויה נהדרת. זה צולם בשוק הבוקר בטקיאמה, מקום אהוב עליי, אני אחזור אליו בהמשך. ואם אני כבר באוכל, תראו איזה מנות מגרות, תראו איך הכל מוצג, אבל אם תנסו לטעום מזה, סיכוי טוב שתגמרו עם שן שבורה או סתם טעם רע בפה. כל המנות האלה עשויות משעבה. יש מפעלים ואומנים ספציפיים שמתעסקים בעיצוב מנות משעבה. הם פשוט לוקחים מנה של מסעדה, של בית אוכל, ומעתיקים אותה בדייקנות יוצאת מן הכלל, כולל המרקמים, כולל הטקסטורה, הברק, העמדה של האוכל בצלחת, ואתה יודע שכשאתה נכנס למסעדה, אתה מקבל את זה בדיוק ככה. אם יש עלה שמוצג באיזשהו מקום, אז ככה גם תקבל בצלחת שתוגש לך, וזה, שוב, דברים שרק ביפן אנחנו רואים אותם. עוד דוגמה למנות, תראו כמה שזה מגרה, זה עשוי משעבה, זה מוצג בחלון ראווה של חנות, ואתה יודע שזה, ככה זו המנה המדויקת, שכשאתה מזמין אתה מקבל אותה, לכל מנה יש מספר, אפשר לראות, יש בצד איזשהו מין לוח מקשים כזה, אתה מקיש את מספר המנה, מכניס כסף, ואתה מקבל את האוכל תוך כמה דקות. נפלא, פשוט נפלא מבחינת חוויית הלקוח נקרא לזה. ואחרי שאכלנו את כל הדברים האלה, אנחנו מקנחים בגלידה שעשויה מזהב, ממש ממש זהב, מכוסה, גלידת סומסום וגלידת פיסטוק במקרה הזה, שמכוסה במעטפת של זהב אמיתי. אין לו ממש טעם, אבל בשביל החוויה היה שווה
לשלם כפול על הגביע הזה, ואחרי כל מה שאכלנו, אז אנחנו צריכים לשירותים, והרבה פעמים השירותים היפנים, יכול להגיד לכם שאתה מתקשה לדעת איפה אתה מוריד את המים. אתה בעצם מקבל איזשהו מחשב ששולט לך בטמפרטורה של האסלה, בזרם המים, בשטיפה, בזוויות שונות, וכדי להגיע לאיך מורידים את המים, אתה צריך קצת אינטואיציה. פה, אגב, זה הכפתור השמאלי עליון למעלה. היו מספר ניסיונות עד שהגעתי לתוצאה הזו. אבל בואו נחזור אחורה, בואו נחזור החוצה למה אנחנו מצלמים, ואיך אני כצלם, כמדריך צילום, ניגש לחוויית צילום ולמסע עולמי, ואנחנו בזומינג אוהבים לקרוא לזה הפסיפס הצילומי. הפסיפס הצילומי, או בעצם איך אני מביא את הסיפור של מקום באמצעות תמונות, וזה מה שמעניין אותנו, וזה מה שמעניין את כולכם ברגע שאתם נוסעים לכל מקום, ולא משנה כרגע האם אתם שוב עם מצלמה מקצועית, או רק עם טלפון, זה כרגע לא משנה. הרבה מהעקרונות שאני אראה כאן על בניית פריימים, על איך ליצור אותם, על קומפוזיציה אפילו, הם נכונים בכל מצב. אז חלק מרכזי בסיפור שלנו זה צילום נופים, צילום אנשים, צילום של תרבות או דת, או אירועים ספציפיים שהם מאפיינים מקום מסוים. הרבה מאוד צילומי פרטים, אתם תראו את זה, אני אדגים את זה גם בצילומי פרטים בכלל וגם בצילומי אוכל, איך לפעמים פרט קטן בזום אין, בקלוז-אפ כזה, יוצר לנו סיפור שלם ומספר לנו המון על המקום, על החוויה, אפשר ממש לחוות את זה יחד איתנו. צילום של בעלי חיים, כמובן כשרלוונטי, וידאוים קצרים, אני אדגים את זה מאוד מאוד מומלץ, תזכרו כבר מעכשיו, לעשות קטעי וידאו קטנטנים בטלפון. היום כל הטלפונים שלנו מצוידים במצלמות נפלאות, גם וידאו, והם יכולים ליצור לכם קליפים קטנטנים של 10-20 שניות, שמספרים סיפור. אם תמונה היא 1,000 מילים, אז וידאו הוא 1,000 תמונות לפעמים, ויש בזה אלמנט מאוד מאוד עוצמתי. בואו נתחיל מההתחלה, נדבר על צילום אנשים. צילום אנשים בעצם המפתח הראשון הוא ליצור אינטראקציה. אני כמעט לא מצלם אף פעם, או בוא נגיד, רוב מוחלט של התמונות, הן תמונות שנוצרו מתוך אינטראקציה, מתוך זה שבן אדם, גם אם הוא לא מסתכל אליי, הוא מודע לי, הוא יודע שאני נמצא שם, הוא מזהה אותי כצלם, והרבה פעמים זה מביא לשיתופי פעולה נפלאים. בסוגריים, יפן היא מדינה שבה שיתוף הפעולה של מצולמים הוא מהטובים ביותר בעולם. אני אראה לכם תמונות שממש האמא לקחה את הילד, סדרה אותו ונתנה אותו עד החייזר הזה יגמור את מה שהוא עושה וילך הלאה. שיתוף פעולה באמת מדהים. נתחיל מהאישה הזו שנקראת אקאי. פגשתי אותה לראשונה בטקיאמה בשנת 2010. והמפגש איתה היה מאוד ספונטני. זה רחוב אפילו לא הרחוב הצדדי, זה רחוב שנמצא במעלה, הרחוב שיוצא משוק הבוקר, שהוא צמוד לנהר. פגשתי אותה שם, הייתי רעב, רציתי לאכול כופתאות שהיא מוכרת, מהכופתאות הטובות ביותר בעולם שטעמתי, וצילמתי אותה ככה. שימו לב, מבחינת צילומית, יש פה קודם כל צילום לאורך. נקודה למחשבה, כמה מהתמונות שאתם מצלמים הם לרוחב או לאורך. סקר שעשיתי מראה ש80-85% מהתמונות של כל מי שמצלם הם בדרך כלל לרוחב. למה? יש לזה כל מיני סיבות. החל מזה שהעיניים שלנו הם לרוחב, המשך בזה שהמסכים שלנו הם רוחביים, וכלה ועוד ועוד. אבל הרבה פעמים תמונות דווקא לאורך מאפשרות לנו להתמקד יותר באדם ופחות ברקע שלו. את אקאי חזרתי בשנת 2015, פתאום בהליכה מקרית לגמרי באותו רחוב, פתאום ראיתי אותה. ופתאום ראיתי אותה ועברו 5 שנים, כן, בין המפגש הראשון לשני, ואתם יכולים לראות שלמעט המטפחת שהוחלפה בכובע ועת אחת שירדה מהכיס, זה כמעט אותו דבר, החולצה אותה חולצה, כפתור אותו כפתור, הכופתאות אותם כופתאות עם אותם סמלים, ושלפתי מהפלאפון את התמונה שהייתה לי מהנסיעה הקודמת, וככה הצטלמנו ביחד. שתי התמונות האלה, אגב, היא קיבלה אותן אחר כך מודפסות באמצעות מדריכה שתהילה איתנו והביאה להם. אז הדבר הראשון בצילום אנשים זה ליצור אינטראקציה. לציין את הבן אדם מתוך זה שאנחנו פוגשים אותו. הקסם פה זה לדעת לומר 2 מילים. שלום ותודה. לא צריך יותר. או אם אתם רוצים להמשיך, אפשר להגיד גם איך אומרים צילום, איך אומרים תמונה, אפשר להגיד את זה בהרבה מילים, בדרך כלל בהרבה שפות.
אם תגידו פוטו, בדרך כלל יבינו מה אתם רוצים. אוהיו גוזיימאס, שזה שלום ביפנית, אריגטו גוזיימאס, זה תודה ביפנית. היפנים מאוד אוהבים להעריך את הגוזיימאס, וזה כאילו מכבד עוד ועוד, אז אם תגידו אריגטו גוזיימאס, זה אפילו קצת מצחיק אותם, וזה גורם להם עוד יותר להיות איתכם בסצנות האלה. הדבר השני שאני רוצה לומר לכם בקשר לצילום סיטואציות, אתם יכולים להגיע למקום שהוא עמוס ועומד אדם, ואתם אפילו לא יודעים מאיפה להתחיל, איך אני בכלל רוצה לצלם פה אנשים, איך אני בכלל מגיע למשהו. הטיפ החשוב שלי כאן הוא קודם כל לצלם בעיניים. קודם כל לעשות איזשהו סיבוב, להסתכל, לא להיתקע על הדבר הראשון שאני רואה, לפעמים זה לא יהיה הדבר הכי מעניין או הכי פוטוגני, אלא לעשות איזשהו סיבוב ולראות מה עוד יש בסביבה, ואחר כך אני יכול להתחיל לצלם. התמונות האלה, גם הקודמת, גם זאת, צולמו ברובע הרג'וקו בטוקיו, כשהרובע הזה מאופיין בזה שהרבה צעירים באים, מתחפשים, חובשים פאות, מתלבשים בצורה מאוד צבעונית ואקסטרווגנטית, ומוזיקה ברקע, ומבלים במקום הזה, ואז אתה יכול להיכנס ולזהות איפה אתה יכול ליצור סיטואציות שבהן יש פחות מהבלגן הגדול שראינו קודם ברחוב הראשי, ויותר מה שאני קורא אלמנטים מבודדים. פתאום איזו בחורה אחת, מבחינתי הסיפור של הרג'וקו, איך שהיא לבושה, הילדותיות הזו, הילדותיות המופגנת, משהו שמאוד מאפיין את היפנים בכלל ואת הנוער היפני. הלבוש שלה, הפאה שלה, הקישוטים, האיפור, מספרת מאוד מביאה את הסיפור של המקום בצורה מאוד מופגנת מבחינתי, ולפעמים אני יכול למצוא איזה רקע, שאו שהוא רקע מעניין, או שהוא רקע ניטרלי, ולחכות שמשהו ייכנס פנימה. אגב, הדברים שאתם רואים כאן במצגת בצד שמאל, אני משלב לפעמים כיתובים במסגרות כחולות, אלה טיפים לצילום. אז כמו שאמרתי קודם, זה לצלם קודם בעיניים, לעשות סיבוב, עכשיו אני מדבר על רקע תחילה, אני רוצה לי איזה רקע שהוא מתאים לי, כי אני כרגע רוצה רקע ניטרלי, אני רוצה שהאלמנט הצבעוני ייכנס לתוכו, ואז ברגע שנכנסות שתי הילדות המקסימות האלה עם מקלות הסבתא, אני מתעד אותם ככה. עוד דבר שאני מחפש בצילום אנשים, אלה תלבושות. תלבושות מסורתיות, וכמו שאמרתי קודם, ביפן זו אחת המדינות שיש בה התמסרות מאוד גבוהה, בשיעור מאוד גבוה של מצולמים. את שתי הילדות המקסימות האלה שצילמתי בכניסה למקדש מייג'י בטוקיו, ההורים שלהם פשוט ראו שאני בא לצלם, לקחו אותם הצידה, העמידו אותם, אמרו להם, כנראה, יש פה מישהו שמצלם, תהיו יפות, תהיו ככה, תראו להם מה זה יפן, ועד שהוא יסיים. הזכרתי קודם צילום לאורך, תראו איך צילום לאורך מאפשר לי להראות את כל התלבושת, את גוף האדם המלא, הדגשה של הצבעים, תלבושת החג הזו, שמבחינתי מקסימה ואסתטית בצורה בלתי רגילה. אז זה כאמור בחוץ, במקדש בטוקיו, גם בתצוגת אופנה שראינו בקיוטו, והבחורות שמדגימות את הקימונו ומתהלכות שם, אז שוב, הבגד, כל פרט בבגד, בצבע, איך הוא מספר את הסיפור, איך הוא מביא משהו מההקפדה הבלתי נגמרת היפנית, וזה משהו שאני מאוד אוהב לצלם. גם ברחוב, שוב בקיוטו, היא עיר שיש לה אווירה של קדושה מאוד, אפשר להרגיש אותה מאוד באוויר, והרבה פעמים הרחובות האלה, אתה פוגש הרבה אנשים שהולכים עם בגדים מסורתיים, בעיקר נערות, וזה נפלא מבחינה צילומית. לפעמים אני מצלם אנשים מאחור, כי אני בעצם ככה מספר איזשהו סיפור דרכם, איך שהן רואות אותו, אז כאן אפשר לראות שהרקע תשתשתי אותו בכוונה, כי הוא פחות מעניין מבחינתי, אבל בתמונה הבאה שצילמתי בקנרוקו אין, שזה מקדש או גן בעצם, גן יפהפה בקנזאווה. אגב, הוא נחשב לאחד משלושת הגנים המושלמים ביפן, זו ההגדרה שלו. הכל מונח במקום, כל עלה יש לו תפקיד. אפשר לראות את המיתרים האלה שפורסים על העצים, הם בעצם נועדו להגן עליהם מפני שלג בחורף. היינו פה בסוף הסתיו, אז כבר ממש התחילו להכין אותם לקראת החורף. ותראו את הצילום, מה שעושה את הצילום מבחינתי, זה לחכות רגע שהרקע יהיה פחות או יותר נקי, לרדת קצת נמוך ולצלם את 5 הבחורות שהולכות לכיוון
חמישה או שישה החרוטים האלה, ליצור איזושהי הקבלה נעימה בעין, ואיזשהו סיפור של איזושהי סצנה שעכשיו הולכת ומתרחקת מאיתנו והלאה. אנשים בעבודה זה משהו שהוא נהדר מבחינת צילום, מבחינת הסיטואציה, בעצם אפשר לומר, הסיפור של האופי של המקום. את התמונה הזאת צילמתי בשוק נישיקי. אם אמרתי לכם קודם שקיוטו מזכירה את ירושלים, אז נישיקי בהקבלה זה מחנה יהודה, מתישהו אני אפסיק עם ההקבלות, אבל ככה זה עושה לי סדר. אפשר לראות פה, הבחור הזה משחיז סכינים. השוק הומה אדם, המון תיירים, המון דוכנים שמכינים אוכל, דוכנים שמוכרים כל סוגי האוכל שאתם רוצים, פירות ים וחמוצים והכל, והוא יש לו את השקט שלו, את הקפדנות, את מאוד היפניות הזו, שבה הוא משחיז את הסכין ועובד עליו. כדי לצלם אנשים בעבודה, צריך לתת להם להתרגל אלינו. זה עוד משהו מאוד מאוד חשוב בצילום אנשים, אני לא בא ושולף את המצלמה, אלא בן אדם מכניס לו אותה ככה מול הפנים, זה משהו שישר היה יוצר איזושהי רתיעה. אני נכנס, קודם כל מחייך, קודם כל מסתכל, המצלמה לרוב היא מאחור, יוצר איזושהי אינטראקציה, ודרך האינטראקציה הזו כבר נוצרת סיטואציה שבה אני יכול לצלם תמונות מאוד מאוד אינטימיות כאלה. תמונה כזאת מצולמת מאוד מאוד מקרוב. אז נותן לו להתרגל אליי, ואז הוא ממשיך בעבודה שלו ונוצרת התמונה הזו. אפשר לראות אותו דבר כאן, בדוכן שמכינים פנקיקים, את הרצינות שלהם, את הכלים, את כלי הפרזול האלה, המסיביים, ובסופו של דבר יוצאים פנקיקים חמודים כאלה קטנים, זה דיסוננס חמוד בהקשר הזה. עוד אנשים בעבודה, אפשר לראות כאן באותו גן שדיברתי קודם בקנזאווה, הם עוברים עם פצירה, עלה ומסדרים אותו. כמה שזה סיזיפי, אינסופי, ועבודת פרך, הם שקועים בתוך זה ב100%, עושים את זה שעות ארוכות, וככה הם מוצאים כל דבר שלא צריך להיות במקום הזה, מעבירים אותו לסלסלה ומפנים אותו מהמקום. חוויה אדירה לראות את זה, וגם כמובן לצלם את זה. אז אפרופו לצלם, אנשים שמצלמים תמיד מצטלמים טוב, ושוב, חלק מסיפור, חלק מסיטואציות חמודות כאלה שאנחנו פוגשים על הדרך. עוד פעם, שימו לב לחיתוכים, כשמצלמים אנשים, אז בדרך כלל לא לצלם את הבן אדם קטן מדי בפריים. אני כן רוצה ליצור את האינטימיות הזאת, התחושה שאני נכנס ומאוד מאוד קרוב אליה במקרה הזה, ואפילו הדמות שנמצאת פה ברקע נותנת לי איזשהו רפרנס, איזושהי הקבלה, מה שנסו כזה בתמונה, נכנס קרוב ומצלם אותה ככה, שהיא די ממלאת את התמונה שלי. אני לא מצלם אותה עם, לפעמים אחת הטעויות שאנשים עושים, שמצלמים בן אדם ומשאירים רווח מאוד מאוד גדול מעליו, וזו טעות. יותר טוב לצלם בצורה אדוקה כזו. עוד דמות מעניינת שפגשתי, והילדים החמודים האלה, טיול בית ספר, הם כמובן ראו בנו את האטרקציה המרכזית, זה צילמתי בנארה, שקרובה לקיוטו, ותראו את ההתעסקות אפשר להבין את האופי שלהם, ילדים בני 6-7, איך הם לבושים, איך הם מתנהגים, איך הם מצייתים למורה שלהם, וכל הסיטואציה הזאת הייתה מאוד חמודה מבחינתנו. המשפחה היפנית. המשפחה היפנית זה סיפור גדול שאפשר לדבר עליו בעריכות. בדרך כלל ליפנים אין הרבה ילדים, ילד אחד, מקסימום 2, והקשר שיש לילדים עם ההורים שלהם הוא מאוד מיוחד, הוא יוצר משהו מאוד רך, מאוד נעים, מאוד מעניין לצילום. אפשר לראות את זה גם בתמונה הזו. ולפעמים כצלם אתה לא צריך דווקא את הדבר המובן מאליו, את האנשים שמסתכלים אליך, ממש את הפול, המבט המלא הזה, אלא משהו שמסמל איזושהי תפיסה של רגע קטן כזה מאחור. היד שמונחת על הילדה, על התרמיל שלה, הצבעים, איך הילדה שמה את הראש על אימא. יש פה סיפור שעובר דווקא לא מהתמונה המובנת מאליה, שאולי היינו מצפים לצלם מקדימה. את הבחורות הנאות האלה צילמתי גם ב-2010. זה פשוט לתפוס רגע. זה רגע שאתה מבין שיש פה 4 נשים יושבות, לוקחות את הגלידת תה ירוק, 3 השמאליות, הגלידה ירוקה, מתיישבות, ומשהו בהקבלה של האלמנטים, 1, 2, 3, 4, מאוד מאוד יפני, מאוד מאוד מקבלים את התחושה הזאת של הרוגע, יצאנו עכשיו החבר'ה לאכול גלידה, איזה כיף לנו,
יפן, אגב, לא אמרתי קודם, היא המדינה עם תוחלת החיים הארוכה ביותר בעולם. אז הם יודעים איך לחיות, וזה משהו שמבחינתי עובר בתמונה הזו. עוד קטע אינטימי של זוג בצילום לקראת חתונה. פגשנו אותו בקיוטו, את הזוג הזה, בהכנות לצילום החתונה שלהם. המקום סואן והרבה אנשים, הייתי צריך להשתמש כאן שוב בצילום לאורך כדי לא להראות הרבה מהרוחב, שהיה מפריע לי אולי בתמונה הזו, ולחכות בסבלנות לרגע הקטן, האינטימי הזה, שהוא מתקרב אליה, וככה נוצרת הסיטואציה הצילומית הזו. עוד דרך נהדרת מבחינתי לבודד אלמנטים ולשלוט ברקע, זה בעצם להשתמש באביזרים שקיימים בשטח, למשל במטריות. אישה שנושאת מטריה, אני אצלם אותה קצת מנמוך, מקרוב, אתם רואים כמובן שהיא מודעת לזה שאני מצלם אותה, וככה אני שולט ברקע ומעלים אותו לחלוטין, ואנחנו בכלל לא מודעים לכל מה שקורה מסביב, כל הרעש וכל העמולה שיש באזור הזה, באחד המקדשים בטוקיו, וזה נכון גם לגבי גברים. אז גם גברים יפנים לפעמים הולכים עם מטריה, ואותו אלמנט כמו קודם, צילום לאורך, הדגשה של הבן אדם על הרקע שלו, ולא להכניס דברים שעלולים אולי להפריע לצילום שלנו. אני עובר לדבר הבא, אוכל ושווקים. מבחינתי כצלם וכמדריך צילום, כל מקום שאני מגיע אליו בעולם, המקום הראשון שאני רוצה להגיע אליו זה השוק. השוק המקומי, השוק שבו מוכרים סחורה, אם מכינים בו אוכל, אדרבה, מה טוב. בדרך כלל זה מה שנקרא הלב הפועם של המקום, בו אתה יכול לראות באמת את האופי המיוחד, את הצבעים, את הטקסטורות, את הדינמיקה שנוצרת שם. מבחינה צילומית בתמונה הזו, כשאתם מצלמים משהו כמו דוכן אוכל, כדאי לעמוד בניצב אליו כדי שהכל יהיה מסודר, ולעשות פה איזשהו סוג של מסגור. הרבה מאוד פעמים אני מזהה איזשהו אלמנט שיכול למסגר לי את הפריים, ליצור לי כמו תמונה בתוך תמונה, וזה היה העניין בתמונה הזו. בעצם כשאני מצלם אוכל, המטרה שלי הוא שיהיה להציג אותו בצורה המגרה ביותר האפשרית. בדרך כלל מה שיעשה את זה, אם זה אוכל מעביל, אוכל חם שמוציא עדים, אז זה בדרך כלל לצלם קצת חשוך מהרגיל, וככה אפשר לראות את העדים שיוצאים מהאוכל. בתמונה הזו, שוב, שהיא מצולמת לאורך, אפשר לראות את ההקבלה בין האוכל שבהכנה שנמצא ברקע, לבין המנה המוצגת למחירה שנמצאת בחזית. אז עוד פעם, איך אני כצלם בוחר לתעד ולצלם את המנות בצורה שתהיה האטרקטיבית, המגרה ביותר עבור הצופה שלי. אוכל אפשר לצלם ממש מלמעלה. סיפרתי לכם קודם על שוק נישיקי, סליחה, זה לא בטוקיו, זה בקיוטו. שוק נישיקי הוא סואן, הוא מלא, הרבה מאוד אנשים הולכים בו, כדי להציג פריים יחסית נקי, מצלם מלמעלה. הרבה מהמנות, בדרך כלל אלה מנות שטוחות, צילום מלמעלה יתאים להם יותר. זה עוד דוכן בשוק הזה. אפשר לראות את הדינמיקה שבין האנשים, אפשר לראות את הסדר, איך כל דבר יש לו מקום, הוא צפוף מאוד, אבל הוא מאוד יעיל בהתנהלות שלו. כל דבר יוצא בדיוק בזמן, כל דבר יש לו את המקום והקצב שלו, ולפעמים פשוט קלוז-אפים. היום אתם תראו גם בטלפונים שלכם, יש לכם איזושהי אפליקציה או תכונה בתוך המצלמה שנקראת מיקוד חי, או צילום אוכל, וזה מאפשר לכם לצלם בצורה ממוקדת איזשהו אלמנט, ולהתחיל לטשטש את הרקע שלו. מה שאנחנו בשפת הצילום קוראים לזה עומק שדה רדוד, שבעצם מאפשר לנו להדגיש את האלמנטים שאנחנו רוצים להדגיש בתמונה, והאחרים הופכים ונהיים מטושטשים יותר. אז זו דוגמה אחת לקופטאות, אגב, טעימות בצורה בלתי רגילה. עוד דוגמה לקופטאות מאזור אחר. לכל אזור ביפן יש את הקופטאות המאפייניות לא, אפילו את הגימורים, לפעמים אלה חותמות שאופייניות לקופטאות הספציפיות של האזור הזה. מנות אוכל, כדי לצלם אותם בצורה שלא יהיה יותר מדי הפרעות ברקע, הרבה פעמים כדאי לצלם אותם באיזושהי זווית, שבה אני שולט מה נכנס לי ברקע ומה לא. אני יכול לראות במנה כזו איך אני בעצם מעלים אותה, שם אותה כמו בסטודיו, מדגיש את המרקמים, את הטקסטורה אפילו, את האלמנטים האלה שמופיעים כאן בצלחת אפילו, וכשכל יתר השולחן יש בו הרבה דברים אחרים, יש בו שתייה ומפיות וסכו"ם וכו', דברים שאני לא רוצה כרגע להציג בתמונה כזו.
מתקרב אליה, מצלם אותה עם קצת זווית. אם הייתי מצלם אותה שטוח כמו קודם, משהו היה הולך לי לאיבוד פה. אבל שוב, אני חוזר לצילום עילי, זו ארוחה מסורתית יפנית. במהלך המסלול אנחנו מגיעים לבית מלון מסורתי, ויום-יומיים אנחנו שוהים בו כמו פעם. אני אראה לכם אחר כך תמונה איך מתלבשים במלון הזה, כולל אנחנו עצמנו. וחלק מהחוויה באמת היוצאת מן הכלל במקום הזה, שיצא לי לחוות אותה גם עם אייל פרלמן וגם עם אלי קולודנר הנהדרים שליוו אותי במסעות ביפן, זו ארוחה מסורתית. והשולחן הזה, בעצם העריכה הזו של השולחן שלי שצילמתי, אתם יכולים להיות בטוחים שבשולחן לידי ובכל שולחן של כל מי שהיה איתנו, העריכה הזו נראית בדיוק אותו דבר. כל עלה וכל כלי נמצא בדיוק באותה זווית, לכל דבר יש את התפקיד שלו, לכל דבר יש את הזמן שבו אתה אמור לאכול אותו, וזה שוב חלק מאוד מאוד אופייני לאופי היפני בכלל. וגם התמונה הזו מבחינתי מבטאת את האופי, את משהו שהוא מאוד מאוד מאפיין את יפן, הקרטיבים המדהימים האלה. תראו איך הם מסודרים, תראו איך כל אחד יש לו בדיוק את אותו מספר אלמנטים כמו השני, והכל פה רק תבוא ותיקח, אבל מבחינתי לצלם את זה, זו תמונה נהדרת של סיפור נהדר של איך היפנים מתייחסים לקולינריה שלהם. הדבר האחרון שאני נוגע עליו, כמעט האחרון בהקשר של אוכל, זה חלון ראווה. לא חלון ראווה לתכשיטים, זה חלון ראווה לעוגיות, לממתקים קטנים, וזו חוויה יוצאת מן הכלל לראות איך הם מתייחסים לדברים, לפרט הקטן ביותר, איך הם עוטפים כל עוגייה, כל ממתק, הם עוטפים אותו כמו תכשיט, כאילו שזו טבעת, ומגישים לך אותו בהדרת כבוד עם קידה קטנה, בתוך קופסה ועטוף, ובתוך עוד קופסה שעוטפת את הכל, והכל בקפדנות יוצאת מן הכלל, שגם אם אתה קונה פריט אחד, אתה תקנה עוגייה אחת, עולה כאן 129 ין, זה בערך 4 שקלים, אתה קונה אחת, הם יעשו את אותו טקס כאילו שקנית עכשיו ארגז שלם. אפשר לראות את זה כאן, איך זה מוצג, ובדוגמה נוספת, תראו, ממש כמו תכשיטים, כמו קופסת תכשיטים, וזו פשוט עוגייה באחד מבתי הקולבו בטוקיו. הכנה של אוכל, משהו שמצטלם נהדר ומספר שוב את הסיפור של המקום, של המרקמים, של הקצב, בצורה מאוד מאוד מובהקת. אז אני מאוד ממליץ לצלם גם הכנה של אוכל, כמו במקרה הזה. לבחורה הזו קוראים מרי, היא עובדת באותו שוק בוקר שסיפרתי קודם בטקיאמה, שוק בוקר שנפתח מדי יום לאורך הנהר. הדוכן שלה בעצם הוא הדוכן הראשון. אתה נכנס לשוק דרך הדוכן שלה, היא מכינה את הכופתאות הקטנות האלה עם בשר סרטנים נפלא, טעים ביותר. את התמונה הזאת צילמתי ב-2015, וחזרתי כעבור 3 שנים, והיא אומרת לי, אני מכירה אותך, אתה היית פה כבר פעם, אתה צילמת אותי. וגם לה, כמו קודם, הראיתי את התמונה הקודמת שצילמתי אותה בנסיעה המוקדמת, והצלמנו ביחד, וגם אחר כך שלחתי לה את התמונה הזו. קוראים לה מרי, אם אתם מגיעים לשם, תמסרו דש. סיטואציה האחרונה בהקשר של אוכל, אז שוק הדגים צוקיג'י, זיכרונו לברכה, כי הוא נסגר בשנה האחרונה, בלי קשר לקורונה. לדעתי מה שקרה שתיירים פשוט ציפו אותו עד שהוא לא יכול היה להכיל את כל מה שקורה שם. וגם פה יש לי סיפור נחמד מבחור, אני קראתי לו הכירורג, בפועל הוא מוכר דגים. וזה היה המפגש הראשון שלי איתו בשנת 2015. שימו לב לפרטים הקטנים, למה שאותי כצלם מעניין לצלם. כמו שאמרתי לכם קודם, סיטואציה כזו מצולמת אחרי שנתתי לו להתרגל אליי, והייתי עם הרבה סבלנות באותו מקום, וכל פעם התקרבתי קצת וסידרתי את הפריים שלי איך שאני רוצה שהוא ייראה. במקרה הזה אני מצלם במדשה רחבה מלמטה כלפי מעלה, וממש ממש התרגלתי אליו, התקרבתי עד מרחק של פחות ממטר, משהו מגלף מהדג ממש משפריץ עליי, וככה אני משיג את התמונה הזו, ומה שיפה לראות שכעבור כמעט 2 חזרתי לאותו מקום, ולמעט זה שהדג פתח את הפה, אני לא רואה פה הרבה הבדלים מהתמונה הקודמת לזו, ושוב זה מראה את הסיפור היפני שאנשים עושים עבודה או עוסקים במשהו, והרבה שנים עושים אותו באותה צורה, אותם בגדים, אותה תסרוקת, אותו
אותו מבט, אותה הקפדה על מה שהוא עושה, מדהימה אותי כל פעם מחדש, וכל פעם שאני נתקל בתופעה הזו ברחבי יפן. מרכיב נוסף, חשוב ומשמעותי מאוד בחוויה היפנית מבחינתי כצלם, כל מה שמדובר בטקסים ופולחן. אנחנו יכולים להגיע למקום כזה, אחד ממקדשי השינטו הגדולים והסואנים והמפוארים בטוקיו, שנקרא אסקוסה. המקדש הזה מלא אנשים, מלא צבעים ורעש, ויש שם באמצע יש איזושהי מין מדורה של קטורת, שאנשים מתקרבים אליה ומנקים את עצמם. הרבה מאוד התרחשויות, אבל אני הרבה פעמים מחפש את המינימליזם, את השקט הזה, את משהו שהוא דווקא נותן לי איזשהו מבט אחר על המקום, ולאו דווקא את התמונה הגדולה הכוללת. עוד טיפ שאתם יכולים לקחת איתכם, גם אם אתם מגיעים למקום שהוא סואן ומלא, קצת הצידה, אתם יכולים למצוא משהו שהוא מאוד מספר עוד זווית אחרת, מאוד מאפיין את המקום מזווית אחרת, דווקא יותר מצומצמת. אפשר לראות את זה גם פה. אפשר לראות את זה במקומות שאנחנו בהם מחפשים אלמנט של חג או של פסטיבל שמתרחש באותו זמן. לפעמים אנחנו מתכננים את זה ויודעים, ותכף אני אראה לכם על פסטיבל שידענו והגענו אליו בזמן. את הפסטיבל הזה שנקרא שיצ'י גונסן, פסטיבל בעברית זה 357, זה בעצם חג שבו ההורים מביאים את הילדים בלבוש מסורתי אל המקדשים המרכזיים, זה צולם בקיוטו, והאירוע הזה מתרחש ב-15 בנובמבר בכל שנה. יצא מזלי שהייתי ב-15 בנובמבר בקיוטו, וחבר טוב, אייל פרלמן, מדריך נפלא על יפן, ידע שאני נמצא באותו מקום, שלח לי הודעה, עזוב הכל, סע למקדש, תגיע לשם, תראה סיטואציות, סצנות שאתה לא מכיר כל יום, ובאמת מזל מזלנו לצלם שם. שוב, פריים לאורך, הקבלה, איך הרקע משתלב בתמונה, תמונה מיושרת, מבחינתי התפיסה הזאת של האינטראקציה הזו של המבטים ביניהם, היא מה שעושה את הפריים. באותו מקום, אני טיפה מעביר הילוך, פתאום שמענו רעש מאחד המבנים הסמוכים, וצלם, ובכלל אני חושב שכל מי שמטייל צריך להיות פתוח, גם אם עשית תוכנית לאלף בית ג' יכול להיות שד' ה' ו' יהיה מבחינתך איזה משהו שהוא חד פעמי ויוצא דופן, ומצאנו את עצמנו באמצע תחרות שאנחנו קראנו לה סמוראי נולד, חבר שופטים, אפשר לראות פה בימין, עומד מול קבוצות שכל פעם באות ועושות איזושהי מופע משלהן, עם רעשים וקולות וקפיצות וענפות חרב וחיתוך במבוקים, כל מה שאתם מעלים בדעתכם. סיטואציה מאוד פוטוגנית ומאוד מיוחדת ומאוד ייחודית. זה משהו שמתרחש רק באותו יום, והכל רק בגלל שהסקרנות שלנו הייתה על און, ואפשרנו לעצמנו להגיע למקום הזה. צילום חתונות או הכנות לחתונה הראיתי קודם. בהקשר הזה, עוד פעם, זה להיכנס לסצנה, לתת לאנשים להתרגל אלינו, לתת להם להבין שאנחנו עכשיו פה, אנחנו זבוב על הקיר, אנחנו מכבדים אותם, לא עושים רעש, לא נכנסים להם לתוך הסיטואציה שהם כרגע נמצאים בתוכה, מכבדים את המקום שלהם, אבל אנחנו עכשיו מחכים עד שיהיה משהו שהוא מתאים לצילום, ופה אפשר לראות את הקשר ביניהם, את הקשר בין החתן והכלה שיוצאים מהמקדש לקראת המשך הצילומים, וגם כאן חתן וכלה. הסיפור שהכלות לובשות בדרך כלל, הן חובשות כובע חד כזה, כובע שפיצי, אני אשאיר את זה להרצאה אחרת. פסטיבל, אולי זה הרגע, אם יש פה ילדים בני 18, ילכו לשתות רגע מים, דקה. פסטיבל שנקרא פסטיבל פין הפלדה. הוא מתרחש בקוואסקי ב1 לאפריל בכל שנה, וידענו שאנחנו הולכים להיות ב1 באפריל באזור טוקיו, ואמרנו אנחנו רוצים לנסוע לקוואסקי. בדרך כלל עיר תעשייה אפורה, לא רחוקה מטוקיו, לא מוקד למשהו שהיינו נוסעים אליו אלמלא האירוע הזה, אבל ידענו שזה מתרחש, הבנתי שאני צריך לקחת לשם את הקבוצה, ועשיתי את כל ההכנות כדי להגיע לשם בזמן המתאים ביותר, וזה הפסטיבל. בגדול זה מספר על איזשהו שד שהתחבא פעם בתוך אישה, וכל מי שהיה במגע עם האישה, הוא היה חותך לו. בסוף, מה שהציל את המצב זה שהוא רתח או נפח שהכין כזה מברזל, וכשזה נכנס לתוך האישה, אז השד נגס בו ושבר את השיניים, וככה כל הכפר ניצל, ומאז הם חוגגים את זה, והם קוראים לזה חג הפין הפלדה או חג הפריון. השיא שלו זה שהם
לוקחים איזה מונומנט כזה, ומעבירים אותו בתהלוכה בתוך העיר, באמת משהו שלא רואים כל יום, אני לא יודע בכלל אם יש בעולם עוד דברים כאלה. זה המוטיב המרכזי של הפסטיבל, אבל הרבה סיטואציות מצחיקות ומגניבות לצילום מבחינתי בדברים שקורים מסביב. נצא מפסטיבל הפריון. אמרתי לכם, מלון מסורתי, משהו שאנחנו מאוד מאוד אוהבים להתארח בו לילה אחד, שניים במהלך כל נסיעה, ולא רק כדי להיכנס לאווירה ולהבין מה זה הבית היפני של פעם. החדרים הם מעוצבים כמו בתים יפנים ישנים, מסורתיים, ישנים על טטמי, על מחצלות, על הרצפה, לבושים בבגדים האלה כל הזמן, וכאמור אוכלים את האוכל כמו שהראיתי לכם קודם בארוחה המסורתית. בכל המלונות האלה, אבל לא רק, יש את מה שנקרא האונסן. אונסן זה כמו בית המרחץ היפני, שהוא ממש תהליך של התארות החל ממקלחת פשוטה, והמשך בבריכה קטנה ופשוטה ומים קרים, ואחר כך מים חמים ומים אולי מוגזים ועוד, והרבה מאוד סיטואציות של התארות של הגוף ולא פחות של הנפש. אי אפשר כמובן לצלם במקומות האלה, אלא אם כן אתה לוקח פלאפון ועושה תמונות כמו התמונה הזו, או זו. זה כמו ממש חמם, ספא ענק, מוקפד בצורה בלתי רגילה מבחינת ניקיון, היגיינה וחוויה אדירה, מומלצת מאוד לכל מי שמגיע ליפן. הפרדה מלאה בין גברים ונשים, כי נכנסים כמובן בלי בגדים בכלל, לא בגד ים ולא כלום, מקבלים איזושהי מפית בגודל כזה, שאפשר לשים אותה על הראש, כמו שראיתם בתמונה הקודמת. אני מעביר הילוך קצת, כי זמננו מתחיל לדחוק. הנקודה היהודית, בית שלום בקיוטו, מומלץ למי שמגיע לאזור, למי שמתכנן טיול למקום הזה, להבין את הסיפור המאוד מאוד מרשים, מאוד מעניין, של נוצרים יפנים, שבעצם החליטו לתמוך בישראל, וכבר עשרות שנים עושים את זה. מאוד אוהבים לארח ישראלים, גם בבתים וגם בבית הכנסת, ששם הם משמיעים מזמורים, וטקס שלם שמתרחש שם בימי שישי. מאוד מאוד מעניין להיות חלק מהמקום הזה, הם מדברים עברית ומאוד מתרגשים כשמדברים איתם עברית ומשתפים אותם בדברים שקורים בישראל. ובכלל כל האלמנטים של מקדשים, של מבצרים, של כאן עתירת אוסקה, מה שאני מחפש כצלם זה להביא את הסיטואציה, פחות לצלם גלויה, אלא לצלם משהו שהוא עם איזושהי טביעת אצבע שלי. אפשר לראות את זה בגן המאוד מאוד מפורסם הזה, גן הפסלים במקדש ריונג'י בקיוטו. אני מחפש להביא פה משהו שהוא קצת שונה. ההמרה הזאת לשחור לבן, הזווית הנמוכה, הרחבה, הפתיחה הזאת של הפריים, מבחינתי מספרת משהו שונה מאשר התמונה הרגילה, שהייתי מצלם אותה מהטריבונה שממנה מסתכלים על הגן הזה. קינקאקו ג'י בקיוטו, מקדש הזהב, אחד אולי המקומות המפורסמים ביותר בעולם, ופה יש אתגר לא קטן איך לצלם אותו. אתה יכול לעמוד במרפסת ולצלם אותו כמו כולם, מרחק של 100 מטר, ושוטר יפני דוחק בך שתתקדם, ולרגע לעצור אולי לצד הדרך, למצוא איזושהי זווית שבה עוטפת, דיברתי קודם על מסגור בהקשר של שוק, עכשיו בהקשר של טבע, איך מסגור סוגר לי את האלמנט הזה, ובעצם נותן לו איזושהי אווירה קצת אחרת. עוד דוגמה למסגור, מקדש פושימי אינארי בקיוטו, מקדש נפלא, יוצא מן הכלל, הוא בנוי מאלפי שערים כתומים שמובילים במעלה גבעה אל מקדש שנמצא למעלה. כדי לצלם תמונה כזו, כדי בכלל להיות מסוגלים לצלם תמונה כזו, וזה עוד משהו שמבחינת צלמים ובכלל כמטיילים אני מאוד מאוד ממליץ עליו, זה להגיע בשעה הנכונה. כדי להגיע לתמונה כזו ריקה, עם מה שנקרא פריים נקי, היינו צריכים לקום ב-4 בבוקר, לקחת את הרכבת הראשונה, לצאת, להגיע למקום הזה, כי אחרת שעתיים אחר כך זה נראה כמו משהו כזה. תמונה שקיבלתי, ששלחה לי מטיילת, אמרה לי, איך הצלחת לצלם את זה ככה? המקום נראה ככה, לא כמו שאתה צילמת אותו. אז זה עוד טיפ שאני יכול להגיד לכם, בכל מקום, להגיע בשעה הנכונה, גם אם השעה הנכונה היא בלילה. כמו במקרה הזה, טירת מצומוטו נמצאת בצפון, קרוב לאלפים היפנים, או חלק מהאלפים היפנים. פה כבר יש טכניקה צילומית שהיא קצת יותר מתקדמת. אגב, גם בטלפונים אפשר לצלם ככה, פשוט חשיפה ארוכה. הסוד הוא להניח את המצלמה או הטלפון על משהו שהוא מאוד יציב, ולתת חשיפה שהיא הרבה יותר ארוכה מהרגיל, יכול להיות של שנייה, 2, 3, ואז האור יוצר אפקט מיוחד, והמים
משתתחים והופכים להיות כמו ראי, וההשתתפות היא כאן מושלמת. זה מבחינת טקסים, פולחן וכדומה, ואני עובר לאחד הדברים האהובים עליי ביפן ובעולם בכלל, טבע ובעלי חיים. הטבע היפני מבחינתי, זו התמונה שמלווה אותי גם בהרצאה הזו, הוא יוצא מן הכלל, הוא מרהיב, הוא מגוון, ויש בו הרבה שיעורים, אני יכול לדבר איתכם על הפילוסופיה מאחורי תמונות כאלה הרבה זמן, אבל בגלל קוצר היריעה, אני פגשתי את הר הפוג'י רק בפעם הרביעית שהייתי ביפן. עוד הייתי מדבר עם פרלמן, מתכתב איתו, אומר לו, תקשיב, אין הר פוג'י, אין. אני כל פעם התקרבתי, אין דבר כזה, לא רואים אותו. הוא תמיד היה מכוסה בעננים, אי אפשר היה לראות כלום, ובפעם הרביעית, התחושה הזו, ברגע שאתה רואה אותו בפעם הראשונה, הוא נחשף אליך, זה משהו שבאמת אתה מבין שהסבלנות השתלמה, וטוב לראות ככה את המקום הזה, אחרי שכל כך ציפית לו. העונות היפניות מצטלמות בצורה בלתי רגילה. האקלים היפני הוא בסך הכל הוא מאוד קיצוני, אפשר לומר. הקיץ הוא חם מאוד והחורף הוא קר מאוד. כמובן, תלוי איפה אתם נמצאים, אני מדבר כרגע על הונסו, האי המרכזי. והעונות מאופיינות בצבעים ובאלמנטים מאוד מאוד ייחודיים, אז החל מהסתיו שאפשר לראות בתמונות כאלה. מבחינת צילומית, אני מתמקד במשהו שיוצא מהרקע, משחק של צבעים, אני לא צריך לראות את כל מה שקורה מסביב, טוב לי לראות את הכתום הזה על התכלת, יוצר איזושהי ניגודיות של חם-קר, ומבליט לי את מה שאני רוצה להשיג. לפעמים שילוב של בן אדם, זה אייל היקר. על רקע עצים והשלכת המדהימה הזו שמתחילה בחודש אוקטובר ונמשכת עד סוף נובמבר. לפעמים באמצעות פרי, האפרסמון, קקי ביפנית, פרי נפלא, טעים בצורה בלתי רגילה, וגם דרכו עובר האלמנט הזה של העונות. עוד תמונה שמבחינתי מאוד משקפת את הסתיו היפני, באותה טירת מצומוטו שהראיתי לכם קודם. אני מזהה את הסירה, אני מזהה את האלמנטי, את כל הצבעים האלה שיש לעלים, הצבעים השונים, ועדיין אני מחכה שיכנס לי משהו לתוך הפריים, אפשר לראות את שני הברבורים האלה, שנכנסים לי בעיתוי מושלם, ומחלקים לי את הפריים הזה, ובעצם יוצרים לי את ההרמוניה שחיפשתי בתמונה הזו. שימו לב שהאלמנט הזה של סבלנות צילומית הוא דרמטי. הצלם הכי מוכשר בעולם לא מגיע למקום, מצלם והולך, ויצא לו התמונה, המאסטרפיס שלו. צריך לנשום, להיות במקום, להבין מה אני רוצה, לראות איך דברים מתחברים, ואז אפשר לקבל פריימים שהם קצת יותר. ואותו מינימליזם שהזכרתי קודם, גם פה האווירה הזו הסתווית, באמצעות הצבעים של העלים, מצהוב וכתום ואדום וסגול, עם המים, אפשר ממש לשמוע את הטפטוף הזה המאוד מאוד עדין, מאוד מאוד רגוע של המים במקרה כזה. תמונה שצולמה בסלולר, דרך החלון של האוטובוס, כי התחלנו לטפס על האלפים היפנים, והחורף, אפשר לראות את החורף גם פה בשירקאוואגו, כפר עתיק, יפהפה, השתמר בצורה מאוד מסורתית, הוא אתר שימור של אונסקו, אפשר לראות את הגגות הגבוהים המשופעים, כדי לשמור על הבתים מפני השלג, הוא כולו עשוי מעץ וקש, כל הכפר הזה. פה יצא לנו, התמונה הזאת צולמה במוזיאון הפתוח באקונה, מקום יפהפה, מאוד מעניין מבחינה אומנותית, ויצא לנו לחוות גם את החורף וגם את האביב באותו יום. אפשר לראות את השלג יורד עלינו באותו יום, יחד עם עצי דובדבן שכבר התחילו לפרוח, ממש פה אפשר לראות את השלג על העלים. יער הבמבוקים ליד קיוטו, ארישיאמה. וכמו שאמרתי קודם, אני מחפש הרבה פעמים פריימים נקיים, פריים שאני הולך אחרי מישהו, אני רוצה את התמונה של הבחורה היפנית, הבגד המסורתי, על רקע הבמבוקים, וזה מה שמאפשר לי לצלם תמונה כמו זו שרואים כאן משמאל. האביב היפני, הסאקורה, הכל כך מאפיינת והכל כך מרתקת וכל כך אסתטית, היפנים מתרגשים אליה בצורה בלתי רגילה, ובראשון לאפריל הם יוצאים עם כל המשפחות, והם יוצאים פיקניקים ושותים אלכוהול, והם שמחים, זה ממש כמו יום עצמאות גדול. לפעמים צריך לטפס על פח אשפה כדי לצלם תמונות, כמו שהראיתי קודם, ולפעמים אפשר להראות אותם פשוט בדרך מינימליסטית, שלי הזכירה סוג של ציור יפני, מי שמכיר את האומנות היפנית והציורים, אז משהו כזה קצת מינימליסטי, קצת רגוע, אפשר לראות ממש אפשר להרגיש איך הפרחים הולכים ונפתחים, ככה כל רגע עוד איזה משהו ככה יוצא, וכל רגע משהו אחר הולך לצאת, וזו הייתה הדרך שלי לצלם את האביב היפני כאן, או בדרך כזו של להתקרב מאוד. כמו שאמרתי, אפקט כזה אפשר ליצור היום גם בטלפונים.
מיקוד חי, צילום מקרוב, ובעצם מאפשר לכם לטשטש רקע ולהבליט את מה שאתם רוצים, ולתת את האווירה המאוד מיוחדת של האביב במקרה הזה. שילוב של אנשים בתוך הפריחה, או למשל משהו אחר, שכבר לא קשור לעונה, אבל השדות המרהיבים של הווסאבי, הפרח הצמח, הכל כך מפונק הזה, זה שורש שהוא צריך שהוא יהיה בתוך ערוגה מיוחדת מחצץ כזה שממש הוכן לו במיוחד, והוא אפילו מחומם, עם מים קרים שבאים מהערים בטמפרטורה של 13 מעלות שכל הזמן שוטפים אותו. חוויה גדולה לראות את זה, ואחר כך להתארח בחווה ולאכול, שכל דבר יש לו את הטעם המאוד מאוד מאופייני של השורש הזה. מחוץ למסלול, אמרתי את זה קודם, להיות ערוכים, לצאת מהתוכנית המלאה, פה היינו באזור אגם אשי, אבל השייט התעכב, ראינו שהערפל לא פחות נעים לשוט כשיש כזה ערפל ברקע, ראינו שיש יער לידו, אמרתי ביער זה פוטנציאל צילום נהדר, היה יום ערפילי כזה, וטיפסתי פה על איזשהו גישרון, אפשר לראות כאן את האלמנט הזה של ההמשכיות הזו, הדרך שבאה אלינו, וחיכיתי שאנשים יגיעו כדי לצלם אותם בתוך המקום הזה, וגם מחוץ למסלול ובהפתעה מלאה, נתקלנו בבעלי חיים. וזה הקטע שמסכם לי את הצילום הזה של טבע בעלי חיים. להקה אדירה של דיות. אנחנו בעצם יצאנו פה בשייט, כדי לצלם בים יפן את הכפרים היפנים שבנויים על כלונסאות, כמובן ביבשה, לצלם אותם מהים לכיוון היבשה. ופתאום תקפה אותנו להקה של דיות, של עשרות דיות, אפשר לראות את זה כאן שוב באמצעות סרטון של כמה שניות, וזו הפכה להיות סיטואציה צילומית אחרת לגמרי ממה שתכננו. אז הסקרנות הזאת, על לפתוח את הראש, על להיות מוכן לשינויים, ופתאום אתה מבין שהנושא שלך הוא נושא אחר, זה מה שמבחינתי הוא מתכון להצלחה במקרים כאלה. ג'יגו קודני בנגאנו, למי שמכיר, זה אזור שנקרא יער הקופים, מקום מרהיב, יוצא מן הכלל, אנחנו הגענו אליו, כמעט בכל נסיעה הגעתי אליו, אבל בסיטואציה הספציפית הזו, ירד עלינו שלג כבד, והתחלנו ללכת לאורך המסלול, הגענו בסוף לכפר שאפשר לראות כאן משמאל, שיש בתים ויש מרחצאות, וכשמגיעים לקרוב, הקופים רגילים כבר לבני האדם, ופשוט הולכים יחד איתנו. הסיפור של התמונה הזו מבחינתי זה כמה אנשים קרובים לקופים, וכמה הקופים קרובים לאנשים, ואף אחד בעצם לא מופתע או לא מתייחס לשני, באיזושהי הרמוניה כזו. ואז בעצם, כמו שאמרתי קודם, הכל נרגע, נכנסים למקום הזה, שוהים ממש ממש צמוד לבריכה, ומתחילים לצלם תמונות שהן תמונות עם עומק, עם סיפור. מבחינתי, עם האנשה באלף, שמציגה את הקופים במקרה הזה כמו בני אדם. ממש, אני מדמיין פה משפחה של אבא, אמא, שני הילדים, וכולם עכשיו מחכים להתחמם קצת במים החמים. עוד קלוז-אפ שאפשר לראות, ממש מזכיר לי אותי בסיטואציה הזו. רציתי מאוד להיכנס למים. והתמונה האחרונה בסריה הזו, תמונה שפה היה צריך שנייה של מזל והבנה של מה שהולך לקרות, גור שעוד מטפס על אמא שלו, ומתחיל לרוץ איתה מסביב לבריכה, ואז בעצם ברגע אחד אפשר לתפוס אותם עם התנופה הזו, ועם האינטראקציה המדהימה הזו שביניהם, ומכל התמונות שהראיתי, זו מבחינתי המיוחדת, כי היא תמונה חד פעמית. היא פעם אחת קרתה, ואני לא יכול לשחזר אותה. בואו נדבר קצת על אורבני, אני מתקרב לחלק האחרון. כמובן שיפן היא מדינה עם ערים מאוד מאוד מתקדמות, מאוד מתפתחות, מאוד מרתקות גם לטיול, להליכה ובטח לצילום. התמונה הזאת צולמה מאודייבה בטוקיו. בעצם אודייבה היא מלאכותי שנבנה מחוץ לטוקיו המסורתית, ואפשר לראות פה את גשר הקשת שמחבר בעצם בין היבשה לאי הזה. אוסקה, מבט אחר על אוסקה בתור אזור דוטונבורי, הרוב הפעיל, הרוב המסחרי של העיר. עומד הסקאי, שני בניינים שמאוד מאפיינים את אוסקה, אפשר לטפס אליהם למעלה, ויש איזשהו מין לולאה כזאת שבעצם מחברת את שני המבנים, ואפשר לצאת ככה למרפסות ולראות את הנוף, וגם לצלם ככה ולהבין את האלמנטים המאוד חזקים האלה של מתכת וזכוכית, ואיך הכל מתחבר ביחד. תחנות רכבת זה סיפור אדיר לצילומים, תכף נראה כמה תמונות של רכבות. מאוד מאוד אסתטי, זאת תחנת הרכבת המרכזית של קיוטו. מקום נפלא, גם לטיול, גם לשעות בו, לאכול משהו, להסתובב.
להבין איך הוא בנוי, יש לו אזור של מדרגות מנגנות גדול מאוד, ובכלל הרבה מאוד אלמנטים שהם נהדרים לצילום, עוד מבט מאותו מקום. וגם, כמו שהזכרתי קודם, דרך להשיג השתקפויות. התמונה הזאת צולמה בארמון הקיסר בטוקיו, בעצם בגנים או בתעלות שמקיפות את ארמון הקיסר. אפשר לראות פה באותה טכניקה שהדגמתי קודם, של בעצם לשים את המצלמה על משהו קבוע, להוריד את האור שנכנס למצלמה, ולקבל את ההשתקפות הזו של המים שהופכים להיות כמו ראי, ומדגימים לנו את המבנים בצורה מאוד מאוד מיוחדת. רובע גינזה בטוקיו, מעבר חצייה מפורסם, המקום הזה הופך להיות ב-12:00, נשמע איזה גונג, והופך להיות מרחוב שנוסעות במכוניות למדרחוב. בתוך שנייה יוצאים אנשים, מסדרים דברים, מסדרים כל מיני עדניות ושמשיות, וברגע אחד הופך להיות מדרחוב יוצא מן הכלל, וב-17:00 בסדר ההפוך. שיבויה, מעבר החצייה המפורסם ביותר בעולם, למעלה ממיליון איש עוברים בו בכל יום. אתם רואים פה את הכוח של וידאו. הייתי מצלם את זה, זו הייתה תמונה סטטית, אבל וידאו כזה קטן של 5 שניות, רואים איך כולם נכנסים, איך כולם יוצאים, והתנועה מיד ממשיכה, הטיימינג פה הוא מושלם, והוא חובה מבחינת הסדר, ומבחינת זה שהמקום הזה יתפקד. זהו, אני מגיע לחלק האחרון שמתחבר לי לשקפים האחרונים, ובעצם התחבורה ביפן, שזה עולם מדהים ומרתק. מבחינת צילומית אפשר לראות פה את האלכסונים, אנחנו קוראים לזה הולכת עין, בעצם להכניס את הצופה לתוך התמונה באמצעות האלכסונים שמרכיבים אותה ויוצאים מנקודות הקודקוד שלנו. התמונה הזו היא התמונה הראשונה בנחיתה הראשונה ביפן, בשדה התעופה בטוקיו, ואפשר לראות פה מיד את הסדר, את ההקפדה, את הניקיון האבסולוטי שיש במקום הזה. כלי רכב יפניים, גם אם הם של פירמות שאנחנו מכירים, כמו הונדה במקרה הזה, הרכבים הם אחרים. הם בעצם ממקסמים את הנפח של הכלי, את השטח שלו לנפח המקסימלי, ומאפשרים כאן בעצם בבנייה אחרת לגמרי, שהיא לא אווירודינמית בעליל, ליצור רכב מאוד קטן, שקל מאוד לנסוע איתו, קל מאוד להחנות אותו, קל מאוד להסתובב איתו. רוב המכוניות כמובן היברידיות. אפשר לראות כאן את החיוך הקטן של הנהג, הוא רואה שאני בא לצלם אותו, בעצם הוא נעצר, חיכה בסבלנות, אף אחד לא מצפצף מאחורה כמובן, ועד שאני אסיים את שלי ואני אהיה מבסוט ואני אמשיך הלאה, שוב, יפני ביותר. אפשר לראות את המודל הזה גם בגרסה המשטרתית, דמיינו לכם את זה עם מכתזית אם תרצו. ובכלל הרחובות הסוענים, מלאי התנועה בטוקיו, בערים אחרות, ואולי משהו שגורם הכי הרבה לקנה, זו המערכת המדהימה של הרכבות התחתיות כאן בטוקיו. רכבות שהן מגיעות בדיוק בשנייה שהן אמורות להגיע. יצא לנו לראות רכבת שהתעכבה ב2 דקות, וכל השלטים נדלקים באדום ובכיתוב, והמדריך הסביר לנו שפשוט הם מתנצלים שהיא איחרה ב2 דקות, וזה מדובר על רכבת שנסעה מאוסקה לטוקיו, שזו נסיעה של כמה שעות, אבל סדר צריך שישמר. תראו את רכבת תחתית רגילה, פשוטה בין רובע אחד לשני בבוקר בטוקיו, ותראו את הניקיון הדרמטי, באמת בצורה מוקפדת ביותר, ואתה פוגש את זה בכל מקום, באיזשהו שלב זה כבר לא מפתיע אותך. במבט ראשון זה נראה לך מוזר, איך יכול להיות שזה כל כך נקי וכל כך מבריק, כאילו הרגע רק יצא מהמפעל, אבל עדיין ככה זה נשמר כל הזמן, ואתה רואה את זה כל הזמן בכל מקום. דבר אחרון על צילום יש אלמנטים שאני רוצה להראות את התנועה בהם. אני כצלם רוצה להמחיש דווקא שהם זזים, ראיתם את זה קצת קודם, אבל עכשיו אני מדבר על זה מילה. אז כדי להשיג תמונה שנמצאת, שאפשר לראות בתנועה, מה שאני עושה זה דווקא להוריד את מהירות הצילום. להוריד לא הרבה, להוריד ל1/30, אם זה משהו שנוסע, סדר גודל כזה, 1/30 השנייה. וסיטואציה כזו בעצם מאפשרת לרכבת שבתנועה בעצם להימרח בתוך הפריים וליצור את האפקט הזה, כמו שאפשר לראות כאן, שמבחינתי הוא יותר מעניין, מאשר אם הייתי מצלם תמונה סטטית וקפואה. אז זו אפשרות אחת, אפשר לראות את זה גם פה, כשפה בכלל יצא לי איזושהי אנלוגיה, איזשהו קשר בין הרכבת שעומדת מאחורה, והרכבת שעוברת עכשיו מקדימה, זו רכבת השינקנזן, רכבת הטיל, שבה גם יצא לנו לנסוע. בסופו של המסע הזה, וזו בעצם התמונה האחרונה שלי, ובזה אני מתחיל לסכם, הגענו לתחנה של הרכבת הטיל בטוקיו, וראינו בשילוט שהרכבת יוצאת עוד 3 דקות לצד השני. עכשיו, אתה אומר, זה לא הגיוני, אולי רכבת אחרת, אבל אתה מבין, לא, זה הרכבת הזו, היא הולכת לצאת מהרציף הזה עוד 3 דקות. איך אפשר להפוך אותה בכלל? הרי אין לה איפה להסתובב.
ואז ראינו את אחד הדברים בהחלט יפנים מטורללים. איך חופרים רכבת בדקה? מול כל כניסה לקרון, נעמדת בחורה, כד הקידה לרכבת, כל הקידות האלה משהו שמאוד אופייני ליפן, וכל אחת נכנסת לקרון, מוציאה את מגיני הראש האלה, החד פעמיים, מסובבת את הכיסאות כמו שראיתם, לאחר מכן נכנסת, עוברת את אותו סבב ומדביקה מגיני ראש חדשים, תוך דקה הרכבת מוכנה לנסיעה בצד השני. אם יש יותר יפני מזה, אני לא יודע. זהו, עד פה צילומים וסיפורים שלי מיפן. אני רוצה לתת עוד דקה על משהו שאני חושב שיהיה לכם מאוד מועיל מהתובנות ומהדברים, מהניסיון שלנו שגיבשנו לאורך השנים, כי הרבה אנשים יכולים להגיע ולהיתקע עכשיו. זאת אומרת, יש לי הרבה תמונות וצילמתי ועשיתי, ומה אני עושה איתם? תכלס, מה אני עושה איתם? אז אחד מהדברים שאנחנו עושים בנסיעות ביפן, עם המדריכים שלנו, כמו שהזכרתי קודם, עם אלי קולודנר שליווה אותנו, ועם אייל פרלמן, אנחנו כותבים ואנחנו מתרגלים לחבר טקסט לתמונה, ולטקסט, ברגע שיש איזושהי משמעות, אז הוא מצטרף למשמעות של התמונה, ואיכשהו יוצר איזשהו משהו שהוא נותן עוד רובד של הבנה עבור הצופה. למדנו על אייקו, יפני, ותרגלנו את זה, ואחת המשימות שנתתי לקבוצה, זה היה ביום האחרון, וזו תמונה שצומה ממש לפני החזרה הביתה, תכתבו כמה מילים, בצורה של אייקו, שבנוי באיזשהו מבנה מסוים שמאפיין אותו, 5 עברות, 7 עברות, 5 עברות, משהו של תחושה כזה שמתחבר לטבע, להוויה. תנו איזה משהו שנותן איזושהי הרגשה של היום, וזו דוגמה לאחת התמונות שצולמה בהקשר הזה. אז מה עושים עם תמונות? קודם כל, וזה לא כתוב פה, תגבו את התמונות. חזרתם, לא משנה מאיפה, תגבו שהתמונות לעולם לא יישארו רק במצלמה, או רק במחשב, או רק במקום אחד. ההמלצה הכי טובה שלי זה לגבות אותם, להעביר אותם לדיסקים, ולחלק אותם בין מקומות שונים, כדי שלא יהיו כל הביצים בסל אחד. יש פה בהחלט דברים שצילמתם שהם, כמו שראיתם, חד פעמיים. פרסום ברשתות חברתיות, הזכרתי את זה קצת קודם, אפשר ורצוי לפרסם. בדרך כלל כדאי לכם ללוות את זה עם איזשהו טקסט, עם איזשהו משפט, עם איזשהו משהו שמשתף בחוויה וברגשות שאתם עברתם במקום הזה. היום יש תוכנות נפלאות, אפליקציות, תוכנות, ממגוון גדול מאוד להכנת קליפים, קליפ קטן של 2 דקות, עם תמונות, עם קריטוני וידאו כמו שראינו קודם, עם איזשהם טקסטים שזה, יוצר מזכרת נהדרת מטיול גם להפצה. והדבר השלישי שאני מאוד ממליץ עליו זה להדפיס. להדפיס. אנחנו יותר ויותר מתרגלים לזה שהתמונות נמצאות כקבצים במחשבים שלנו, היום יש הרבה מאוד אפשרויות להדפסה, אפשר לראות פה אלבומים, פיקאבוק, זה בית דפוס שאנחנו עובדים איתו, מימין אפשר לראות את הקיר במשרד שלי. במשרד שלי יש לי משמאל תמונה אחת גדולה של 60x90, ממולי באופן קבוע יש לי 4 תמונות קטנות, שכל הזמן אני מחליף אותן, פעם בכמה שבועות אני מחליף אותן, וזו הרגשה נהדרת לראות תמונה על קיר. קחו תמונה שמבחינתכם מספרת את הסיפור של המקום שהייתם בו, ותתלו אותה על קיר, תאמינו לי, זו פשוט הרגשה נפלאה. הדבר האחרון, אתם מוזמנים לעשות פרינט סקרין או לצלם את זה, אני לא אוכל להיכנס לכל אחד מאלה, אבל מבחינתי, כל התובנות וכל ההדרכה הצילומית שאנחנו מעבירים בנסיעות, בסדנאות, מתרכזות פה. ובסופו של דבר אני חושב שאלה המפתחות לצילום מספק. אני מכיר את זה ואני יודע וגם חוויתי שצילום יכול להיות מתסכל, הוא יכול להתנגש לכם, ואתם בסוף מוצאים את עצמכם שאתם גם לא צילמתם את מה שרציתם וגם לא טיילתם מה שרציתם, ואם הייתם עם בן זוג, רחמנא ליצלן, שלא מצלם בכלל, אז בכלל גם רבתם איתו, ומשהו פה הולך לאיבוד. אז איך נקטין את התסכול הזה? אז זה החל מהכרה של הציוד, וציוד זה כולל הטלפון שלכם, להגיע למקומות הנכונים, להבין, אני מדלג פה לשורה השנייה, כמה זמן יש לכם לצילום פריים. אחד המפתחות המשמעותיים מבחינתי, להבין כמה זמן יש לי לצלם את הפריים הבא שאני רוצה. אם אני מצלם עכשיו פלקט של, או נגיד מודעה מסוימת, או איזשהו קולבור, או משהו, יש לי הרבה זמן. אם אני מצלם בן אדם בעבודה, שניות עד דקות ספורות. אם זה משהו שחולף, כמו הקופה והגור שלה, זה ממש שנייה. ליצור קשר עם אנשים, להבין מה הרקע, איפה האור, ולהיות כלילים. להיות כלילים גם מבחינת הציוד,
לא לקחת את כל הציוד והכל, להסתובב עם חצובה ותיק וממש ככה כמו איזה צו על הגב, אלא להיות כלילים מבחינת משקל, אבל גם כלילים בתודעה. אתם ראיתם כאן כמה תמונות שהראיתי לכם, בכלל לא התכוונו להגיע למקומות האלה, או בכלל סיטואציות, ההפתעות שבדרך, אנחנו קוראים לזה הסמטה מאחורי הכנסייה אצלנו בזומינג, והרבה דברים פגשנו ככה באמת במקרה. בסוף, גם לדעת מתי לא לצלם. יש מקרים שאני אומר לכם, זו תמונה שאני אוהב, היא לא שלי, תמונה שראיתי ממרתון בוסטון. יש מקרים שבהם לא צריך לצלם. צריך להיות במקום, להרגיש אותו, להסתכל, לחוות אותו בצורה כזו, ולא רק דרך המסך הקטן שלנו. אז זהו, חברים, תודה רבה. תכף נפתח פה את המיקרופונים שלכם גם לשאלות, ויש לכם פה את כל הפרטים שלנו, איך להיות איתי בקשר, בין אם זה בפייסבוק, באתר, בוואטסאפ, מייל, ניוזלטר. אני מציע לכם לצלם את המסך הזה, או לעשות פרינט סקרין, יש לכם את הכתובות של דרכים פה גם. ממש התרגשתי להיות פה איתכם ולשתף אתכם בחוויות שלי, אחד הילדים שאני הכי אוהב בעולם, הכי אוהב לטייל בו והכי אוהב לצלם בו, ואני מקווה שמשהו מהאהבה והתשוקה שלי למקום הזה עברה בהרצאה הזו. תודה רבה. תודה. היה מעניין. תודה רבה, היה מאוד מרתק. היה מרתק. מאוד מרתק. תודה רבה. אני גם הולך. תודה רבה. היה ממש מרתק. אנחנו עובדים על פתיחת האם אתה השמיים. עושה גם סדנאות לקבוצות קטנות אולי על צילום בסמינרי? ודאי. מומלץ צריך להעתיק פה את הטלפון שלי, לשלוח לי הודעה, ואני אתן את כל הפרטים. אנחנו עושים הרבה סדנאות, יגאל סלבין ואני. עכשיו אנחנו כמובן רק בארץ. ואנחנו עושים הרבה סדנאות יומיות, סדנאות של מספר מפגשים, סדנאות שלפעמים שאפילו אוברנייט כאלה. עשינו באזור ירושלים, אנחנו נעשה ברמת הגולן, יש לנו הרבה דברים כאלה. והטלפונים שיש לנו לכולנו הם יותר טובים מהמצלמות שהיו פעם לצלמים הטובים ביותר, צריך לזכור את זה. תגיד לי בבקשה. תרשה לי להצדיע, רפי. סליחה? תרשה לי להצדיע לך הפעם. תודה, אני לא רואה מי זה. אמנון. שלום, תודה, נעים מאוד. תגיד לי בבקשה. כן. יש לי בטלפון כמה אופציות, אחד מהם כתוב תמונה, ואחריו 64M, מה זה? 64M זה הגודל של התמונה כנראה. איזה טלפון זה? שיומי, רדמי נוט. זה המגה-בייט, זה כנראה זו הרזולוציה הגבוהה ביותר. ברזולוציה גבוהה. כן. 64 מגה-בייט. סליחה, לא שמעתי אותך? רפי, אפשר בבקשה להציג שוב את התמונה עם הפיג'י, עם הר הפיג'י? זה נאמר מכל מלמדיי השכלתי. תודה רבה. הר הפוג'י, אתה יכול לראות אותו מאחוריי. אתה מתכוון לתמונה שמאחוריי? כן. אני אנסה להגיע אליה. אני מאוד מודה לך. אתה רואה את הראש. יש לי שאלה. כן, בבקשה. לא מהרצאה. אני רגע... לא, האמת שאני לא... טוב, אני אנסה ככה. כן, אני איתך, מי שרצתה לשאול. רוצה איתכם את זה עכשיו, את הסיבוב אחורה. הנה הפוג'י. אנחנו היינו לפני שנה בנובמבר עם חטא בידרמן. אפשר לקבל הקלטה של ההרצאה? הקלטה תהיה גם בפייסבוק של דרכים, כדאי באמת לראות את זה, בהמשך יעלה לערוץ ביוטיוב. תראו, כמו שהזכרתי קודם, העונות הטובות ביותר מבחינתי לטייל ביפן, למרות שאני רגע שם את זה בסוגריים, אני בפעם הבאה רוצה לנסוע דווקא בחורף, ודווקא להוקיידו הצפונית, אבל הטיולים הקלאסיים, באמת המשמעותיים והחזקים ביותר, שגם מה שנקרא כל מספר זוכה, אתה בטוח רואה מחזות נפלאים של טבע, הם באביב ובסתיו. בדרך כלל בסוף מרץ,
או נגיד אמצע נובמבר. אלה המועדים המושלמים מבחינתי לנסוע ליפן. רפי, תודה רבה לך. היה ממש כיף גדול. תודה רבה. תודה רבה. מי ששאל... הרצאה מהממת. אדלה, אם אתה זוכר אותי. ברור. שלום אדלה. שלום רפי. כן, ברור. מי ששאל אותי מה זה מסע צילום, אז מסע צילום זה בעצם טיול מאורגן, טיול נישה, שבו אנחנו לוקחים ומדריכים צילום מהרגע הראשון, הרבה קודם, אנחנו עושים מפגשים בארץ, מלווים כל הנסיעה עם הדרכה צמודה ושוטפת ומשוב כל הזמן. חשוב לי להדגיש כי הרבה פעמים שואלים אותנו מה דרישות הרקע או מה צריך להיות, עם איזה ציוד צריך להגיע. אני יכול לומר לכם שהיו איתנו אנשים שנסעו, שבמצלמה, בשדה תעופה פתחו את המצלמה. פעם ראשונה באו לנו עם הקופסה, רגע תעזור לי רגע לחבר, כי אני לא בטוח איך עושים את זה, ואנחנו מלמדים מהרגע הראשון. אנחנו תמיד, יחס החניכה שלנו הוא יותר ממדריך אחד לקבוצה, ואז אנחנו ממש מלווים, ומי שצריך הדרכה פרטנית אישית מקבל אותה. אחרי המסע אנחנו לא נפרדים, יש לנו מפגש סיכום, אנחנו גם ממשיכים להיות בקשר עם מחליפים תמונות, עוברים עליהם, מלווים את הקבוצות הרבה זמן שלאחר מכן. רפי, האם הטיול שלכם מתאים לציבור דתי? סליחה, לא שמעתי? האם הוא מתאים? הטיול מתאים לציבור דתי? תראי, כל טיול בפני עצמו, אני יכול להגיד לך שמהאלה שהיינו, אז חצי בערך כן, כי אנחנו פשוט דואגים להיות בשישי שבת באותו מקום. יש מקרים שבהם יש לנו קבוצה סגורה של קהל דתי, ואז אנחנו ממש בונים את זה בכיוון הזה, אז בהחלט שכן. תראו, הכוונה לנסיעה הבאה שלנו זה באמת, אם ירצה השם והקורונה, זה באביב הבא, לעשות עוד טיול פריחת דובדבן. מקווה מאוד שנזכה, יחד עם החבר'ה של דרכים. כמה זמן נמשך המסע הזה, מסע צילומים? טיול צילום הוא סדר גודל של עד שבועיים. זאת אומרת, בדרך כלל זה 12, 13, 14 ימים, תלוי בטיסות. אנחנו מנסים בדרך כלל לא לצאת ולחזור מאותו מקום. זאת אומרת, לטוס למשל לאוסקה ולחזור מטוקיו, מה שמאפשר לנו בעצם ניצול זמן אופטימלי. המונח הזה של ניצול זמן זה משהו הוא ממש נר לרגלינו. אנחנו, הבנתם, קמים מאוד מוקדם, ומושכים את היום ועושים דברים שהוא מאוד... כדי לתת את החוויה המלאה. מגיעים למקומות שצריך בשעות, כמו שראיתם, של מקדש פושימי אינרי, רק ממש בבוקר מוקדם אפשר לצלם אותו בצורה כזו, וזו בעצם החוויה שאנחנו רוצים לתת לכל מי שנוסע איתנו. כמה אנשים בקבוצה? אני יכול להגיד, הטווח נע בין 12 ל-16, בדרך כלל זה 14-15, אנחנו רוצים קבוצות קטנות. אין אצלנו יותר מ-18 משתתפים, אנחנו לא לוקחים בשום מקרה, וחשוב לנו פשוט שכל אחד יקבל את היחס האישי בהקשר הצילומי. עוד פעם אני אומר, החניכה על צילום זה מרכיב מאוד משמעותי שמלווה אותנו הרבה לפני שמתחילים את המסע, אגב, כולל נסיעות, שאנחנו נמצאים בתחנת רכבת או... כמה עולה טיול כזה? זה משתנה. כמה עולה טיול כזה? אני לא יכול לומר כרגע מחיר, כי זה תלוי בעונה, וזה תלוי באורך, וזה תלוי באיזה רכיבים הכנסנו. אפשר לראות באתר של דרכים את הנסיעות הקודמות שעשינו בשנים קודמות, אבל כל דבר שעכשיו אנחנו נתחיל לבנות, יכול להיות שהתמחור שלו יצטרך להשתנות בגלל היבטים של בידוד, אולי של הכנות, אנחנו עוד לא יודעים להתייחס לזה. בארץ אתם עושים כרגע טיולים כאלה? כמה עולה טיול כזה? יופי, אז אני אחזור רגע עוד פעם לשקף האחרון. תראו לך שאי אפשר לדעת. אני אומר שכרגע אני לא יכול לדעת כמה יעלה טיול כזה. גם בעבר כשעשינו בין אביב לסתיו, אז היו הבדלים במחירים, אבל אני באמת לא יכול כרגע לדעת לאן זה הולך. מי ששאל אותי על נסיעות... רגע, אני אנסה לעבור פה לסוף. יש פה את כל הפרטים שלי בסוף, אתם מוזמנים להיות איתי בקשר. אנחנו עושים היום הרבה מאוד סדנאות בארץ, בין אם זה סדנאות במקום אחד, בבוקר, למשל היינו בעוספיה, אנחנו בעיר העתיקה, יגאל סלבין מדריך מוחרתיים בעיר העתיקה באזור הר הבית, סדנה מרתקת, מדהימה. מי שרוצה להתנסות בצילום, פעם ראשונה בא לסדנה כזו, אני אומר לכם, עולם ומלואו. אנחנו עושים סדנאות מרמת הגולן ועד תמנה, יפו, עכו, צפת, עוספיה, באמת מגוון גדול.
אתם מוזמנים פה לראות גם באתר שלנו, גם בניוזלטר, ניוזומינג, להיכנס, כל הפרטים נמצאים שם. אפשר גם לצלם בטלפון או שחייבים מצלמה? אני אוהבת לצלם בטלפון. אני אומר ככה, לא חייבים מצלמה, אבל מניסיון, מי שמגיע עם טלפון, מתישהו מתחיל לדגדג לו כזה ורוצה מצלמה, אנחנו גם מאפשרים להשיל, ללא עלות נוספת אגב. מצלמה יחסית פשוטה, אמנם מקצועית, עם כל הפונקציות והכל, אבל עם מודולים פשוטים, שבעצם מאפשרים את ההתנסות הראשונית הזו. אני יודע שמצלמה יכולה להיות, זה יכול להיות משהו שמאיים, איזשהו מחסום שיש מפני התנסות איתה, אבל אני יכול להגיד לכם שהרבה פעמים אנשים שבאו, יותר מזה, יצא לנו פעמים שבאה, נגיד, צלם, ואשתו שהיא לא צלמת, אז היא באה ומצלמת בטלפון, ותמונות נפלאות לכל אורך המסלול, כי העקרונות שדיברתי עליהם כל הזמן, גם הסבלנות, גם הבנייה של הקומפוזיציה, ההבנה איפה הדברים נמצאים, הם לא קשורים כרגע לאיזה ציוד יש לכם. אבל יחד עם כל זה, מי שירצה להתנסות במצלמה הפעם הראשונה, אנחנו מאפשרים את זה. טוב, חברים, אם אין שאלות נוספות... אפשר לשאול? ודאי, כן. איפה אתם מפרסמים את סדנאות הצילום בארץ? אז אפשר לראות, את רואה את השקף שעכשיו על המסך? כן, באתר? אז באתר שלנו, האתר שמופיע למעלה העליון, פוטו מקף זומינג, יש שם את כל הסדנאות. אוקיי. יש למטה, בשורה השלישית מלמטה, יש זה קישור להרשמה לניוזלטר שלנו, ושם אחת לחודש יוצאת כל התוכנית של החודש הזה. אנחנו עכשיו, אני יכול להגיד לכם שמאז שבעצם בחודש מאי, אני חוזר רגע להתחלה, יגאל ואני במרץ היינו צריכים להוציא קבוצה למרוקו. ממש בנינו קבוצה גדולה ושנינו ביחד ליעד מדהים ומרהיב, וזה ירד ברגע האחרון. פשוט ממש כמה ימים לפני שהיינו אמורים לנסוע הוא בוטל, ואז הבנו שאנחנו צריכים להרחיב את הפעילות שלנו בארץ, ויצאנו עם סדרה של כמעט 20 סדנאות שעשינו בחודשיים האחרונים בכל הארץ. אני אומר עוד פעם, מירושלים ותמנה ורמת הגולן, עוספיא, צפת, יפו, וכמעט בכל מקום שאנחנו מוצאים שהוא מעניין לטיול. ואגב, בגלל המגבלה הזו, שדי מקרקעת אותנו כרגע, גילינו מקומות נפלאים חדשים, גם לטיול ולצילום, וליצירת חוויה משמעותית שגם מחברת אותנו למקומות שאולי פחות היינו מגיעים אליהם בשגרה. איך מטשטשים את הרקע? שאלה נהדרת. טשטוש הרקע, זה נקרא, בשפה הצילומית נקרא עומק שדה רדוד. בעצם זה שילוב של 3 אלמנטים. הדבר הראשון זה צמצם. מי שיש לו שליטה בצמצם, אגב, גם בטלפונים מתחיל להיות, שהמספר של הצמצם יהיה הכי קטן. זה דבר אחד. דבר שני, כמה שיותר לעשות זום. אם את מחזיקה, את משתמשת במצלמה או בטלפון? טלפון. טלפון. אז טלפון, אז גם לטלפונים שמתקדמים שיש היום, יש להם מספר עדשות. תשימו לב, למשל, לגלקסי 10 או לאייפון 10-11, יש מספר עדשות. כמה שתשתמשו בעדשה שיותר זום, היא מטשטשת יותר את הרקע. והדבר השלישי, ככל שהנושא שלנו יותר רחוק מהרקע, אז הרקע יהיה יותר מטושטש. זאת אומרת, אם אני מצלם בן אדם והוא נשען עכשיו על קיר, אני לא אצליח לטשטש את הקיר הזה. אבל אם אני מצלם בן אדם והוא עומד על הר, ומאחוריו יש איזה עמק והר באופק, אז אני כן יכול לטשטש את ההר ההוא, אם אני אעשה זום על הבן אדם. גם גלקסי 8? סליחה? גלקסי 8 גם? גלקסי 8, אני לא חושב שהיו לו 3 מצלמות. לגלקסי 10 יש. S10 ונוט 10. הנה, שלי 8. מבחינה של להכיר את יפן, לא מבחינה של טכניקות צילום, אלא מבחינה של להכיר את יפן. איזה ערך מוסף יש לצילומים שלכם, לעומת צילומים שאני יכול לראות בשטחים הציבוריים? שאלה מצוינת, תודה רבה. אני חושב שברגע שאנחנו מגיעים תחת המעטה הזה של צלם, שבעצם חוקר תרבויות, ככה אנחנו רואים את עצמנו. אנחנו מתמקדים בצילומי תרבויות בכל יעד שאנחנו נוסעים אליו, וזה גורם לנו להיכנס לעומק של המקומות,
ולסיטואציות, ולהיות בהם, ולא לחלוף עליהם כדי לסמן וי. אני יכול להגיד לך שברגע שאני רואה איזה מקום שמכין אוכל, וזה יהיה הדוכן הכי צדדי, ואני בדרך למקדש, ואני אכנס אליו, ואני אבין שיש לי שם את האפשרות להיות בשקט, ולעבור את כל תהליך הכנת האוכל, שהוא מדהים ומרתק מבחינתי ביפן ספציפית, וככה התמונות, בעצם את הצילום, או ההמתלה של הצילום, גרמה לי להיות חלק יותר משמעותי מהתרבות המקומית. המצלמה מבחינתי זה הכלי להתחבר בצורה עמוקה יותר לתרבות ומאפיינים שלה. יש לי חבר שהוא גם מצלם, נוסע ומצלם, אולי אתם מכירים אותו, והוא אומר, לא צילמת, לא היית. אז תשמע, אתה יודע מה אני אגיד לך? אחד הדברים שאנחנו אומרים בכל קורס וסדנה, זה תחשבו יותר, צלמו פחות. בוא נגיד לבוגרים שבקהל, ואני מכניס את עצמי ביניכם, אנחנו זוכרים מה זה היה לצלם בפילים. ובפילים הייתי יכול לנסוע לאיזה מקום, ולקחת איתי 3, 4, 5, כמה סרטים שהכיס מאפשר לי, והייתי מוגבל במספר התמונות שאני יכול לצלם. ולכל תמונה היה מחיר. לא רק המחיר שעלה לי הפילים, ואחר כך יעלה לי לפתח אותה, אלא גם ברגע שצילמתי תמונה, אני לא יכול לצלם משהו אחר. היום יש זילות של התחום הזה, והיום יש לך כרטיסים שהם כמעט לא מוגבלים, ומאוד זולים, ולשמור תמונות במחשב לא עולה כסף. אז אנשים מצלמים, מה שנקרא, מצלמים את עצמם לדעת. ואני אומר את זה, ואני אומר את זה בכל סדנה ובכל יציאה ללוקיישן מסוים, לחשוב יותר, לצלם פחות. אז הצילומים יהיו הכי מספקים, הם יתמצתו את החוויה, ויביאו את זה בצורה המשמעותית ביותר. תודה רבה. בשמחה. אבו שאלו. אוי, זאת מאיה. חברים, תודה רבה לכם, ממש שמח שבאתם, ונתראה ביפן, או בארץ. תודה רבה, הרצאה מרתקת. תודה רבה. תודה רבה, תודה לכולכם. איננו מאוד. תודה רבה, תודה רבה. תיצור קשר איתך בקשר לסדנאות בארץ בשלב זה. סליחה? תיצור קשר איתך בקשר לסדנאות בארץ בשלב זה, כי יש בגלל הקורונה. אני אשמח מאוד, אפשר לשלוח לי הודעה לוואטסאפ, הטלפון שלי מופיע פה באמצע, בשמחה. תודה רבה, בסדר גמור. זה רק ביום שישי, אתה אומר? במקרה בשבועיים הקרובים אנחנו בימי חמישי, אבל בדרך כלל זה רק ימי שישי, כן. ז'ק, איזה שאלות אתה שואל? מה? אני רואה שיש פה היכרויות. מוטי, תיזהר על קלקול גבעת. אפשר לשלוח דרישת שלום למאיה? ביי. אפשר. רגע, שנייה, קחו חדר, מה שנקרא. תראו שאדם כתב לכם עכשיו בצ'אט, תכתוב את הניוזלטר שלנו. זה בעצם הכתובת שבה נרשמים לניוזלטר, הוא מגיע פעם אחת בחודש, שבוע הראשון של החודש, ובאמת יש בו את כל המידע, טיפים צילומיים, מה עשינו, מה אנחנו הולכים לעשות. כל מי שזה קצת מדגדג לו להיכנס לעולם הצילום, אני חושב שזו דרך נהדרת להתחיל איתה. איפה אני יכולה למצוא את ההרצאות? אני עכשיו באתי מאוחר, אני פספסתי את אתמול, אני רואה, יש פה רשימה ארוכה שהפסדתי. אז בפייסבוק של דרכים, כן. ובהמשך יהיה גם קישור מהאתר של דרכים ויוטיוב. תתחילי מהפייסבוק של דרכים, יהיה לך שם את כל המידע. יופי, תודה. בבקשה. הנה, יש לכם פה את הקישור עכשיו בצ'אט של הזום. טוב, תודה רבה. חברים, תודה רבה. אריגטו. תודה.